היי, שמי ליטל ואני הבעלים של סטודיו גורפיט, סטודיו לימודי נשים. רציתי להגדיל את כמות המתאמנות שלי בסטודיו והחלטתי לקחת את מקסים ויצאנו לקמפיין משותף של שבוע. התקציב שהקצבנו היה 500 שקלים לקמפיין, דרך הקמפיין שעשיתי עם מקסים נכנסו 10 לידים, מתוכם 5 סגרו על שיעור היכרות בסטודיו, 2 מהם סגרו מינויים בסטודיו, ובכך הפלתי את כמות הרווח שלי בסטודיו, גם העליתי את כמות המתאמנות שלי בסטודיו וגם יצרתי חשיפה מאוד מאוד גדולה. ממליצה לכם בחום, אם אתם רוצים להעלות את כמות הלקוחות שלכם, אל תחשבו פעמיים, קחו את מקסים, הוא פותח על שיביא לכם תוצאות.